מה קורה? זה כאן פרדי פאזבר המטורף. אני הולך לשחק היום 99 שנעודיה חדש. ומחר אני הולך לשחק גרו גארדן ולהצטלם אותנו. אז יאללה, בוא ניכנס לתוך המשחק. הנה אנחנו עכשיו מתוך המשחק 99. אז בוא נשחק 99 זה נעוד היום. בוא נשחק היום 99. יאללה, בוא נתחיל. וואו. אני הולך היום עכשיו לעשות one player. one player. די. והנה אנחנו עכשיו בתוך זה. יאללה, בוא נעשה פאוור. בוא נגיע ל-100 דייט אולי. אני לא יודע איך נגיע, אולי נמות. ואני לא יודע מה. בוא נעשה אוצה פוד. בוא נעשה כאלה כדס. אני אשים את זה. פה. אני אקח את הכל הזה, זה טוב. לא לדאוג, זה טוב לפלייר. הכל הזה. יאללה, בוא נעשה את זה. בוא. כך, אנחנו גם ככה נהיה וכן פייר, אז הנה. תדעתי. יאללה, בוא נשיג צסטים קודם. ואחרי זה ניקח קולים ואלו. אם אני משיג קול על הראשון פה, אתם חייבים לתן לייק. תן, טיפה. בוא נראה מה אני אשיג. אולי גודסק. אם אני משיג גודסק, אתם נותנים לייק. נו. וואלה, ורבר. הוא ככה לוורבר זה טוב. בוא נקרא. אוקיי, זה סתום כל כך. יאללה, בוא נעשה. אני לא יכול לקחת את זה, יואו. הדבר הזה מפריע כל שנייה, יואו. מה? כל שנייה מפריע. קחתי דרופים. פה, אנחנו נקיים פייר. אפשר לקחת את המיסגית, אז יאללה, בוא ניקח את המיסגית. מיסגית ממש שם. גם ככה לא הייתי צריך לעשות את הפוסטר. תכין גודסק עכשיו, גודסק, אוקיי, פלאשלייט. הנה שצריך את כל הדברים שלי. הנה, לקחת את הכל, לא, זה לא. פאפ, בום, בם. פאפ, בום, בם. Pop, boom, bam, bam. יאללה, איפה הכאילו האחרי? אח שלי. יאללה, בוא. אני אעשה את המלחמה, מלחמה. כמעט מדדתי. יאללה, בוא פשוט ניקח את זה. אם אני עושה גוצק, אתם חייבים לתת לייק. בואו נראה. גוצק! יואו! עשיתי גוצק! אתם חייבים להבטיח לי, אני אמרתי אז אתם עושים, פליז. מה זה הדבר כזה? הדבר הזה בא מפה, שמעתי. יאללה. בוא נראה. השגנו אוכל. תזכור את הפלאקס לצלם. מה קורה? אתה הולך?
אני רוצה לעלות על הגב שלך. לא, חבר'ה. אפשר לעלות על הגב של הדיר החדש וגם הדיר האחר. שיש יום. אני אומר לכם, תלו שיש יום על הגב שלך, אבל אחרי זה אתם יכולים צ'יק צ'יק. למות. אתם יכולים למות, אני קורא לזה. למות. מאיפה הוא בא? משום מקום. תסתכלו, למדתי דודו. אתה, פעם. יואו. זה קקי בא. I have a gun. I have a gun. You're dead. זה דברים טובים. דאם. בוא ניקח את זה. ככה בני פוד. פליז. בני פוד. ביש. אני אוכל את האוכל ביטן. אין לי אוכל, לא עשיתי קוק, לא אכלתי אוכל אחרים. הצד. הצד. בוא לפה. דד. לא. אתה. בוא לפה. לא. בוא נלך אחרי זה לכנפיים, אני עוד שנייה נכון. קיבלתי זה, דאם, זה טוב. אני צריך להפיל up דף סאק הזה. אמו, אני חייב אמו. Thank you. אני רוצה לעלות פה אחורה וקדימה. אחורה קדימה. גס. Oh my god, oh my god. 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 אוטסט. יש פה אוטסט. אוקיי? בוא נפתח את הצ'סט. נפתח את הצ'סט. וואט הסגמה. אוקיי, השגתי גוד סאק. יש לי פול זה. לא גוד סאק, מה אני אמרתי? אמרתי גוד סאק. גוד אקס. הנה, פעם. קודם חייב לאכול עד שאני אצרפת את כל הדברים האלו. אני לבד, אין זומי, לא עשיתי את זה עם אנשים. זה לא שמעתי, שמעתם. הרבה דברים. למה אני שם את אלו פה? אני לא מבין. כנראה שאני כזה סתום. בוא נראה טוב. כן, פייר 4. וואי, לבד היה עדיף. עדיף מאוד, אבל. אני אשיג את זה להתקפה. בוא נשיג את המיטה. את הבד. אני קורא לזה. ואחרי זה אפשר לעשות קראפטינג. אלו. וואי, לא עשיתי את זה. סוף סוף אפשר לעשות פאפ, בום, בום, בם. אני יודע מה אתם יודעים. אני יודע מה אתם יודעים. שים את המיטות. פה. פה. אתם יודעים מה אני קונה? הייתי הופך לסטארטר טוב. על הרחבה אנחנו עושים מהם זה. וואו. מסכנה יונה, החליפו אותה. אדיר פה. למה הם עושים אותו דבר באמת? הם עושים אותו דבר. תסתכלו. זה חוסם את העיניים. זה חוסם את העיניים בצד. זה חוסם את העין שלו משתי הצדדים. אני לא יודע למה קשור. אוקיי, יאללה. אנחנו משיגים לחשוף את הבית הזה. אז בוא ניקח הרבה ווד. צריכים הרבה ווד. בוא ניקח את זה. תסתכלו, יש לי שיטה. עוזבים פשוט את כל הווד והולכים פאפ. בואו. עכשיו. יהיה לי מספיק, תסתכלו.
אני פשוט צריך לעשות עוד אחד, עוד 2 ויהיה לי מספיק. יש לי 5? לא, יש לי 4 שם. עוד עוד אחד. מי יש עכשיו המיטה האחרת זה מאוד חשוב לי, אני נותן לך יותר ויותר דייס. אז זה מה שהשגתי לא, הייתי כזה קרוב. אפשר לשים את זה פה? Sorry lady. Pow, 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 pow.